אראה אותך אומר, אני לא רואה אותך. בסדר? מי זוכר שזה מספר 0? גם אבשלום בבקשה. הנה מה טוב ומנעים שבט אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבט אחים גם יחד. זה בטוח? הנה מה טוב כולם שבט אחים גם יחד. שטוב לו ושמח כשמחה. מי שטוב לו ושמח כשמחה. מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח כשמחה. מי שטוב לו ושמח שירצח לנו. מי שטוב לו ושמח שירצח. תשאירו ילדים. מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח שירצח. מי שטוב לו ושמח שיצחק. מי שטוב לו ושמח שיצחק. מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח שיצחק. מי שטוב לו ושמח שיקרא. מי שטוב לו ושמח שיקרא. מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח, כולם שטוב לו ושמח שיקרא. בואו ננסה שיקרא לא יצעק. מי שטוב לו ושמח שיקרא. מרחינו כך. רקענו ברגל. איך צחקנו. קראנו בקול. עכשיו עושים הכל מההתחלה. ועכשיו עושים הכל מההתחלה. נגיד לנו, מדוע שמחה כל כך גדולה היום? שמחה כל כך גדולה מות. אני רק רוצה שתקרב אליי. בואו, ורק רגע. סליחה. אתה רוצה לשאול?
את יודעת מה? אולי נועה תוכל לוותר. ואמור. תתחלקי אותה? יופי. ועכשיו נוי תתחלף עם איתמר. סליחה נועם. אמור, מדוע לא שמעת חמולה? יש היום יום הולדת. היכן? בגן שלנו. אני חושבת שגם את התבלבלת. חגגנו ביום חמישי. אתי, מה דעתך? ילדה שיושבת לידך. לך יש יום הולדת היום? אני חושבת שגם את התבלבלת, אתי. לרוב שמחה. סליחה, בואו נלחם. נדב, תן לי רמז. בצד השני. מה זה צד שני? זה צד ימין. אז אחד. צד שמאל. צד שמאל. הוא ידע בצד שמאל של ילדים. יכול להיות שידע כזאת. אולי הגענו אליו, בטעות הגענו לגן הזה. גם אני חושבת, סליחה, תשנו רגע לאחור. יש לי שאלה אליכם, הילדה הזאת שאתם אומרים שיש לה יום הולדת, היא מכירה פה את האורחים? כן. האורחים מכירים אותה? כן. ושר הבנים מכירות אותה? כן. היא מכירה אותנו? כן. איך זה יכול להיות דבר כזה? שאחד מכיר את השני? היא בגן שלנו. היא אפילו בגן שלנו. את יודעת מה? בואי נחפש אותה ביחד. מוכנה לעזור לי? מתחת לכיסא? מוצאת אותה? מתחת לשולחן. הנה את עכשיו. פה מתחת לכיסא שלי. מתחת לכיסא שם. איפה היא נמצאת? מתחת לכיסא? אז איפה? מתחת לכיסא או? על הכיסא! סליחה, מה את חושבת לדעת? באמת שכחנו שמחה כזאת? אפשר לשכוח, אז מה רצינו? נכון, עם ילד צעיר קצת קשה להתלוצץ. יום הולדת בסדר, גם אני. מי התנפף? מקום חמוד. מי? זוהר. אתה יודע מה? אתה יכול לעבור כל הכיוון השני, זוהר. ומעבר. שחר. אני רואה, עוז. שחר פה. אני רואה. ועמית. נועם. הרי אני צריכה לראות אותה. ואת האורחים שלנו, נכון? שי ואור ותמר ואם איפה יוסי? מסביב למי נרקוד? אלייך, וכשנגיע אלייך, מה אם את צריכה לעשות? אבל
לא ילדה אחרת, אירי. אני מקווה שאני לא אבלבל. יוסף? סליחה, יוסף. מפני שהדס כזאת, איריס, יש אח. תסלח לך עם ההתנהגות שלך. חבל, יוסף. עזרו לנו גם הילדים שיושבים, עמית. הפרחים היפים מכתר הראשינו, מברכים ומזמינים את הדס שלה. הדס, אוהבים אותך מאוד. הדס, את חמודה מאוד. הדס, תגלי בבקשה. איתמר, אתה היום קצת שכחת. הדס, תגלי. תגלי ותגידי לנו גם כמה את. אני בת 6. כן, תגלי קטנה בלילה, עד 120 שנה. גילו, גילו, את מבינה מה שאני מדברת מאוד? איך שמעת שבדיוק? יום רינה, יום הולדת לאדם, יום רינה, יום רינה, יום הולדת לאדם. בנות, בפורים שחגגנו בבית אבות, איך עבודה, היא הזכירה לנו שיום הולדתה וגם שרנו לה. נתנו לה את הטוב, ושרנו לה שוב, והיא סיפרה לנו שחגגתם גם בבית. באותו יום, ובמרברת קשר נתתי לה ראשונה מרברת קשר, במשימה מיוחדת. חמודה, שנדבת אותך חמודה. פה כתוב לך פה, בדיוק מה שאני גם כתבתי. דס, הבת, איך ידעת איריס? איך ידעת? אמא כתבה בדיוק אותו דבר, אני רואה שאתה גם בסוכריות, לא רק בלורדים. שב בבקשה. תתחיל לך את הנרות עכשיו. יוסף, סליחה. בבקשה. זאת הנרות שלכם? אין בעיה. איפה השקית של ההרצאות? זאת הנרות. רגע. הדס ארץ חולת כולם והשמש רק ידבש וחלב ארץ בה נולד ארץ בה נחיה ונשב בה יהיה מה שיהיה כל כולם ארץ נועד תמר, כמה יש לך כבר? 5. סליחה. כמה כבר הנחת?
אחד יש לי אמא גם ביד. כמה הנחת? תמני. 2, 3, 4, 5, 6 אחד תראי לנו, לשע. הנה השישי. יש לך פה כבר 6. שמש? עכשיו תראי מגבוה. ואחד לשנה הבאה. כולם. בבקשה. גיא. איתמר, מה קורה? נדב חמוד. תדליקי ותהיי חמודה. 1. הכלים הרחוקים. מצוין. 5. עכשיו גבוה גבוה לשנה. תראי לי גבוה עם אמא. לחד. ויוצאים אל הגינה, מנשקים את אחותי, ובאים לצבות אותי, ובאים לצבות אותי. אבא, איה משפט אבא, ברוך הבא, עם תודה רבה, גם הסבתא יברה, היה לנו מחדה, מי שבא ברוך הבא. בואי בבקשה הדס. הנה, אתה מוכן רגע להתחלף? איתי? כן. פה נושב פה. הדס בואי. הדס, מי מסרק אותך יום יום? אמא. אמא. אבל עכשיו אנחנו... מה אנחנו נעשה? מתחלפים, מירי. וואו. זה לא תכננתי. כן, בואי נתחלפים. אבל ביקשת מאומר להתחלף. זה לא תכננתי. בבקשה. אמא, שבי, תתבונני בה, תגידי לה. שבי. אמא בסקר, ואני אמא מסתרגת. את כן אמא רוצה? כן בבקשה. תגידי כן בבקשה. בבקשה. את ואני אני לוקח נחמד מאוד. ולא אספות, ולא אחיו, רק הפרק תרביב תרביב. ועכשיו יקרה השנייה, תקצור בסרט. אמא, למה את צוחקת? אני אפתח בסרט בשקט. מחיאות הכפיים. מה? אחר כך נשאל את אסתר. את מה? שקנית
אצל אילת איזה ספר על יום האם? יכול להיות, אני לא זוכרת איזה. עכשיו ראית איזה תסרוקת יפה יש לאמא? יוסי, ראית איזה תסרוקת יפה לאשתך? כן, מה עם האבא? בזכות אתה. אבא, צריך לגדל. האורחים שלנו ודאי לא היו מכירים גם את המשחק. כי עכשיו הדעת תראי בבקשה. מה אני צריכה להגיד לך? למי למסור? רגע, אולי פה כתובה פה. תראי למי את מוסרת. מזל טוב להדס בת השש. למי את מוסרת? אז מה לעשות? אני כבר לא זוכרת מה הן המשימות חמודה לשבת. טוב, לשמור, וזה אני אניח לך את הצד. יודעת מה הדס? ילדה כזאת בוגרת, את בת 6. יש פה, סליחה, אביעד, יש פה 3 משימות. את תצטרכי למסור את זה ל3 ילדים. אני אגיד לך קודם למי. את מוסרת משימה ראשונה, נא למסור לילדה שיש לה אחות ששמה פרטי כשמה הפרטי של אחותך השנייה. שאני אקרא עכשיו? לא, בבקשה. ילדה ששמה הפרטי כמו שמה הפרטי של אחותך השנייה. אני מקווה שלא התבלבלתי. רגע, למי מסרת? למה למור? מה זה שייך? כי אחותי מה? תמר? את האחות השנייה תמר? כל הכבוד לך. בואי עכשיו תראי למי את מוסרת פה. עמית, עכשיו אני נזכרת שתמר הייתה בגן שלנו והיא הייתה אורחת שלנו ביום בקבלת שבת. כן. ישבה ליד מי? נכון. עכשיו תקשיבי למי זאת המשימה השנייה. סליחה מי. נא למסור לילד שבשמו הפרטי מופיע שמה הפרטי של אחותך השנייה. ילד שבשמו הפרטי. רגע, למי מסר? עמית, סליחה. למי? מה זה שייך? איתמר, נכון, מופיע גם תמר. עכשיו עוד משימה. זה בן של 7. זה מפריע. נא למסור השלישית. עמית? המשימה השלישית היא נא למסור לילדה ששמה הפרטי מתחיל במילה ששמה הפרטי של אחותך הבכורה מסתיים. יש לנו ילדה בגן ששמה הפרטי מתחיל בדיוק באותה מילה ששמה הפרטי של אחותך הבכורה מסתיים. רגע, מה שמה של אחותך? שרון הבכורה, ומה זה מסתיים? שרון? ומה זה מסתיים? שרון, ברון, ומה פה? רוני. כל הכבוד, עומר חמוד. רוני מתחיל ומסתיים. כל הכבוד, ומשימה מאוד קשה. סליחה. בסדר, לא מדברים כאלה. אביעד, אני רואה עם אמור. כן, אבל אחר כך. לא, אני רואה. כן, נדב, תתחיל. שימי בתחיל. המשימה הבאה. לדעת שמתחיל עכשיו. לדעת, אלה היו 3 משימות מאוד קשות והצלחת נפלא. מור, בואי גם את חמודה, שלושתכם. נא למסור לילד ששמה של אמו, שמה הפרטי של אמו. את יודעת מה? את צודקת, אני אפסיק. את צודקת. רגע, דוסה. אתה ליד איריס. בואי. יאללה. תתכופפי חמודה. תתכופפי. לא, תתכופפי חמודה. אדם, אני רואה כן. מצוין. הוא רוצה עוד להישאר. כן, וכן, לשנה הבאה. אחר כך סופי, לצור חמודה.
מה המשימה של שלושתכם. נא למסור לילד ששמה של אמו, תקשיבו טוב, שמה של אמו כשמה פרטי של אמו של עשיו ויעקב. בדיוק מחר יש לנו גם את החידון תנ"ך מהסוכריות של אבא של גל. שיפטו חמוד. של אדם, סליחה. ילד ששמה של אמו. רגע, מי אתם מוסרים? למה לאבשלום? מי זאת הייתה? אמא של עשיו ויעקב? מי? רבקה, מצוין. סליחה, אני ממשיכה את המשימה הבאה. נדב. נא למסור לילדה ששם משפחתה כשם של עץ מאכל. ילדה ששם משפחתה כשם של עץ מאכל חמוד. למי מסרת? למה לאלמוג? מה שם משפחתה? נכון, שקד. ובדיוק היום, לכבוד יום הולדתה של הדס, מה קרה לך? נפלה לה של חלב. היום בדיוק ביום הולדתה של הדס. הדס, אלמוג, נא למסור לילדה, עמית, ששמה הפרטי מזכיר לנו, סליחה, את המילים לי סוד. ילדה ששמה הפרטי מזכיר לנו את שתי המילים לי סוד. קשיב, מי זאת הילדה? למי מסרת? נכון, רז זה סוד, כל הכבוד לך. אני ממשיכה במשימה הבאה. לא אין משימה שלך. שמור על הרגליים בבקשה. וואו, קראתי לך בטעות. לא, אבל אני אקרא לפני כן מהמשימה. נא למסור לילדה ששמה הפרטי רז מזכיר לנו שם ממגילת אסתר. ילדה ששמה הפרטי מזכיר לנו שם ממגילת אסתר. למי מסרת? אתי, נכון, איזה שם מזכיר לנו את אסתר. אולי אתן גם קרובות משפחה אולי? כן. כן, בטוח, בדיוק, לך גם יש את המשימה, אתי. האמא שלנו פה בבקשה. בדוד. סליחה, בוא לפה. סליחה. גם את? בטח, את בדוד השנייה שלי. עכשיו, אתי, בואי תראי. אני שרה לך בקטע של שיר, בואי. שיר של חג שכבר חלף. אבל בשיר הזה מופיע שם של ילדה מהגן שלנו. זה באמצע השיר, אני לא מתחילה מההתחלה. לסוכתנו באורח אברהם אבינו ברוך הבא, יחד את החג נחוג, בלולב הדס אתרוג. את שמה שמי הזכרתי? הדס. בארבעת המינים, מי התחילה במשחק? אל מי חזרה? ובדיוק לבת משפחה שלך החזירה לך. עכשיו בואי נראה, בואי תסתכלי. לא, את מפריעה עם הרגליים. רגע, ישנה פה ברכה. הדס חמודה, תהני ותשתעשי. תנסי למשש, לרשרש. סליחה. מה עם התספורת של האבא? למה לא? תנסי למשש ולרשרש. נדב, אתה חכם הזה. תנסי להפוך, למשש, לרשרש. אני לא יש לי לסיום. מה את חושבת? חושבת? תראו, חשבתי שיש כאן כדור. אני חושבת שזה ופל שאני חיפשתי אותו הבוקר בבית. אולי בטעות הכנסתי את זה לתוך.
בואי נראה. כתוב שם שלוש. מה כתוב שם? סליחה. מה? בטבק הלוחם ולא משתעשעים. את צודקת, אני מקווה שאני לא התבלבלתי. את צודקת, פתחי ותראי. לא קודם בלתי. רוני. אבא גדול. איזה יום היה אתמול? היום איזה יום? שני. מה יש? תחשבי לבד. יש לך פה משלימון מספרים, יש לך פה גם הוראות, אולי שרון ותמר בבית גם יסבירו לך איך משחקים במשחק הזה. יולי, איפה שאבא קנה ושם יולי מתנה לשים בכסף. איזה כיף לך, כיף לך שתמיד יהיה לך רק כיף חמוד על ילדה, רק כיף ונעים שיהיה לך תמיד. יופי, תניחי לך את זה פה. אנחנו ניתן לך. הדס, יוסף, אנחנו מזמינים את אבא שיגש לברך אותך. גיא? סליחה, גיא. אבא, בוא תברך. שתהי הכי בעולם? מה אני אברך אותך? ברכה את רוצה לקבל ממני. יש מיליון ברכות. אתה קשה. שתהי ילדה כמו שאת עד היום. הכי טובה שלנו. הכי שבעולם שלנו. שעמית. עמית ונועם. רועי. בלי העזרה שלנו אפילו, יוסי? בלי עזרה של אף אחד? וואו, רבה. כל הכבוד לך. אמא, בואי תברכי אותה בבקשה. עמית. יוסי, ביקשתי. קודם כל, שתהיי תמיד בריאה. סליחה, שלום, תוריד מיד. שתהיי חברה טובה לכל החברים, ואחות טובה לאחיות, ומדף דרך להורים, שתצליחי בכיתה א', היא תלמידה חרוצה. זהו? יופי, מזל טוב חמודה. אני מזמינה את תמר. שרון, את תוכלי לברך? כן. מה, אבל לא מפריע? טוב. תשאיר את הקטע. עוד כמה דקות, אחר כך נוריד את זה אחר כך שוב, בסדר? את יכולה לברך אותה, שרון? בכורה עכשיו. מזל טוב. תשתית בריאה. ממש, גם אני רוצה הדס לברך אותך עם לי רגע. אלמוג, עם דין. אני מאחלת, גיא, סליחה אלמוג, את אוכלת איך יושבים? אני מאחלת לך קודם כל הרבה בריאות. תמשיכי להיות כפי שאת, חביבה, חייכנית, חמודה. תמיד תהיי שמחה ומאושרת, שיהיה לך פשוט טוב ונעים. תגשימי כל מה שאת רוצה, תמשיך להיות בת טובה, אחות טובה, נכדה טובה, וחברה כל כך טובה. שיהיה לכם הרבה נחת וכל טוב. תודה רבה. כל טוב שיהיה לך. תבוא לבקר את האח שלך. כן, שרה. בואי, נגיע לך את התמונה ביום שישי. יש לי תמונה גם שלך שאני יכולה להביא לאחורה. להדס, אני מאחלת קודם כל הרבה בריאות, הרבה נחת להורים, שיהיה לכם כאב ונעים, תמשיך להיות כפי שאת, חמודה, חרוצה, חייכנית, ושכל הברכות שבירכו אותך תתגשם. שיהיה לך כאב ונעים.
עכשיו, הדס, שהיא בבקשה, כן, נכון. הדס, שהיא להביא בבקשה את הביטוי. כן, כן. הכיסוי נמצא במחסן שלה. אני כבר מתבוננת מי אני יכולה להזמין. אסתר יעל אומרת שבשנה שעברה שבירכנו אותה, אז ברכה אחת התגשמה. מה? שהיא רצתה שלט, כן? שמה? תגידי בקורם שנשמע. בואי נשמע, לא שמענו חמודה. לא טוב. סליחה. תשאירי אני שיפה מי זאת? תראי, תראי. כל הכבוד לך. בבקשה, הדס. מי זאת? לא יודעת הדס, שהיא. כן? לא יודעת אם זה סיבה, איך נראה עכשיו? מי זאת? תרימי את הכיסוי. כל הכבוד. עכשיו ננסה שוב נראה הדס. מי? תרימי את זה. כל הכבוד לך. ועכשיו אחרונה. נרדת. הצליחה בקולות. עכשיו הדס הפעם האחרונה. של גבי? הוא דומה, נכון? בואי נראה. בואי, הדס, רוצים, סליחה גל, האורחים רוצים לברך אותם. תניח. יופי, שתי ברכות יפות מאוד. שי, תפסיק. בואי שם. ברכות של מור, נכון? כן. שי, תפסיק. בואי שם. ברכות של מור, נכון? כן. טוב, יופי שלי וחברה טובה שאת. תפסיק עמית. מאחלת לה? אור פה, תברך חמוד. אבל שי ברכה אותה. תסתכל לפה, אור. תסתכל לפה שנראה. ועכשיו תברך אותה. מה זה? משהו שהוא אומר. שתשמעי לגננת מה שהיא אומרת. איזה ברכות נפלאות. הנה חיים חמודי. את זוהר. איפה זוהר? והאורחים שלנו, אימא, כי יהיה לנו קשה לבד. רגע, עוד לא נרים. דירה? עומר. עוד לא נרים, ילדים, עוד לא נרים. אנחנו צריכים הרבה כוחות, יוסי. מה עם מספר? אתם בארוחת עשר?
סליחה, אני אומרת לך שלום עכשיו. שב מיד וגמר. מה, כל אלה עוזרים לי? כל אלה. כי אני לא פעם שנייה נהיה לך כוח, יוסי. מזל שהאורחים באו לעזור לנו. אסתר, את יודעת ששרי רוצה לשיר לשיר? אז אנחנו רוצים מאוד. אני רוצה לצאת. בואי, מאוד מאוד נשמח. בואי, יודעת שיש גם בזה. כל הטיול הזה רואים אותו. השפן שתצטרף ככה אנחנו רגלנו כל הערב מסיבה של סמבה, מסיבה של סמבה, אתה לרקוד, מסיבה של סמבה, אתה לרקוד, מסיבה של סמבה, עם זאת הם יכולים גם לרקוד, מסיבה של סמבה, קצת אחורנית, תשמע. בואי תגישי לה.